היי, קנית מהבלוג ספורט לא מילה גסה, עדכון בגזרת שעוני קורוס, התראות בעברית, שפת השעון עדיין נשארת באנגלית, אבל ההתראות הן בעברית, איך זה נראה בלייב, נחכה, הנה בבקשה אפשר לראות, ספורט לא מילה גסה בעברית, עכשיו למטה אפשר לעשות dismiss, לשחרר בעצם את ההודעה, לחזור למסך הראשי, ואם אנחנו רוצים לראות את כל ההתראות, אז נגלגל למעלה, נלחץ כניסה אחת בפנים, אנחנו בתוך ממשק ההתראות, אנחנו יכולים לגלול בין ההתראות, הנה, ואם אנחנו נלחץ נגיד פה, עוד פעם אפשר יהיה לעשות delete, או delete all, אם אנחנו רוצים לשמור את אחת ההתראות. זהו, רוצו בדרכים טובות, תודה רבה.